סיור המחשבה שרונה בין היקב הגדול שנדבק לנו מול לבין היקב הקטן שרונה מרקט, האנטנה המפורסמת, אפשר לראות אותה פה, שידרה לכל אירופה מטעם היחידות המיוחדות המודיעיניות שלנו, מהחדש של עזריאלי חור דוד אלעזר, בבית הבת המודרני, בתים מיוחדים, בית העם ועוד רבים וטובים. אז את אלה, מאיפה נחמיאס? בתל אביב.